תודה, הדס. עכשיו, כדורגל. אהלן. יום גדול של שמינית גמר מאחורינו. בהחלט, יום גדול. אבל ערב נוסף ממש כן, בעוד כחצי ממש שעה. ממש עוד מעט, אבל אנחנו נתחיל עם מה שהיה, ואפילו עם מה שהיה אתמול. ערב טוב, ארנון דומיניץ. ערב טוב, מורה, אנחנו נתחיל את זה מההתחלה, כן? אז יודעת מה, באמת נתחיל את זה מההתחלה, כי אתמול כבר דיברנו בהתלהבות על אסי גלבוע, סינדרלה, סנסציה. היום בבוקר התעוררו אנשים לא רק בצפון, במרכז, ושאלו את עצמם, מי זאת אסי גלבוע? בדיוק. טוב שאמרנו את זה בעברית, כי באנגלית יש גרסה פחות נעימה. מי זאת אסי גלבוע? מי זאת לעזאזל הקבוצה הזאת? מאיפה היא באה? ובדיוק בשביל התשובות האלה אנחנו שלחנו את האמיצה בנשים. יעל גאטון. יעל גאטון שלנו, שתיתן לנו טעימה קצת על הקבוצה הקטנה. בוא נראה. בוא פנימה! אסי גלבוע! סינדרלה! ברבע הגמר! אלו היו רגעי קסם. כאלו שלא צריך להבין בכדורגל או לאהוב כדורגל בשביל להתרגש מהם. אב טיפוס של תבנית דרמטית, בה החלש גובר על החזק, העני מביס את העשיר, הפריפריה אסי גלבוע, קופצת לביקור בפריים טיים ונלחמת להישאר. גיא צרפתי, איך ההרגשה? האמת היא, אנחנו מרגישים כרגע על גג העולם, זה הרגשה נפלאה, זה באמת הרגשת עילוי. אבל גם על גג העולם, צרפתי נשאר ריאלי. צריך לקום בבוקר ולעבוד בעסק ולחשוב על העתיד. ראיתי שאתה עובד לפרנסתך, הכדורגל לא מספיק? זה לא שהכדורגל לא מספיק, זה ההבדל הגדול בין ליגה א' לליגה לאומית ומעלה. הליגה א' נחשבת ליגה חצי מקצוענית, ושחקנים פה משלבים גם עבודה וקריירה ביחד עם הכדורגל. וככה כמעט כולם באסי גלבוע, מחזיקים בשתי משרות ומפתחים קריירה נוספת. תקציב הקבוצה, כמיליון שקלים בלבד, רובו מהמועצה האזורית, לא יכול לממן להם יקיצה טבעית, חדר כושר וחוזה שמן. לקראת שנה הבאה מחפשים ספונסר? אנחנו תמיד מחפשים ספונסר, אבל אין כאלה. אז ספונסר אין, אבל יש לקבוצה לב ונשמה. המנהל הוותיק, סבח דניאל, שאחיו דוד, הקים את הקבוצה לפני כ-20 שנה, ולא זכה לראות אותה גדלה ומתפתחת. זה הבן שלי אסי. שהוא נהרג בצבא בתאונת דרכים. סבח הוא גם אב שקול, והקבוצה אסי נושאת את שם הבן. זה הגביע שנתרם על ידינו לזכרו של אסי הבן במשחק שלנו עם נדמה לי נצרת עילית, ואנחנו זכינו. זוהי אסי גלבוע, רמי אלהרר יושב הראש, פליקס נעים המאמן, סבח מנהל, ויש יריבה מושבעת, ויש גם אוהדים. מי האוהדים שלכם? יש מעפולה ויש מהמושבים. עפולה? הם לא בוגדים? אם הם בוגדים זה טוב לנו. מה הרגשת אתמול כשעפולה הפסידו? אני לא רוצה להגיד. לא רוצה להגיד. ובחזרה למגרש, שם כולם מרגישים נוח יותר. כמעט. אתה נשוי? כן, אני נשוי 3.5 שנה. אשתך דוגמנית? לא, אבל נראית כמו. רוצה שנשחק קצת כדורגל? בטח. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on. ממש אחת משלנו. מספר 55 באסי גלבוע, שדרני הספורט התחילו לשנן, יעל גאטון. יעל גאטון. כן, לגמרי. עכשיו, כשנרגענו קצת מאסי, היו לנו עוד שתי נציגות. עוד לא נרגענו. כן, אנחנו עדיין שמחים בשמחתם, אבל היו לנו עוד שני משחקים אתמול. נתחיל עם קריית שמונה, מכבי יבנה. חמוץ מתוק, נכון. נתחיל עם קריית שמונה, שבאמת פחדנו שקריית שמונה תופתע בבית שלה ותביך את עצמה. אולי תביך קצת אותנו, אבל זה לא קרה. הנה, אנחנו יכולים לראות. אבל מול מכבי יבנה. נכון, עדיין מול מכבי יבנה היו הפתעות בגביע. אנחנו יכולים לראות כבר את דן איינבינדר, שהבקיע בשבת שני שערים ראשונים, ואתמול הוסיף עוד אחד, ככה הבחור בכושר, ואחר כך גם אדריאן רוטשט הוסיף עוד אחד. היה טיול אחר הצהריים של קריית שמונה, 2-0 מאוד מאוד קליל. לאורך כל המשחק זה היה ברור שקריית שמונה ככה שולטת במה שקורה. זה לא נגמר בחמישייה, זה לא נגמר בשישייה, אבל באמת עשו את עצמם, רק ואחר יכול לסמן וי ליד המשחק הזה, בטח. מכאן לצד הקצת טרגי של הגביע. מאוד טרגי של הגביע. אנחנו אוהבים להיסחף ברגשות, כי זה באמת היה משחק יוצא מן הכלל. אנחנו מדברים על הפועל הפולה, השכנה, בדודו של אסי גלבוע, שיצא לחק נגד הפועל רמת גן מליגת העל.
ושם באמת היה משחק יוצא דופן, הפועל רמת גן התחילו עם שני שערים מהירים, אבל אז תראי את הבומבה הזאת של סימנטוב, אפילו קיבל, כן, אפילו קיבל ריפליי, ואחר כך ממצב דומה הוא נותן כדור נהדר, ועידן דוד עושה 2-2 מדהים, הפועל אפולה חוזרת משום מקום, מתחילה מחצית שנייה, רמת גן עושה 3-2, וזה נראה כאילו אין על מה לדבר, זה נראה כאילו אפולה לא תחזור משם, אבל אז קצת עזרה מהשופטים, קיבלו פנדל, עוד פעם סימן טוב, ובאמת, הפועל אפולה במסע אדיר בגביע הזה. מסע אדיר. אסי, יש הרבה יתרון בהגרלה שהיא קיבלה, אבל הפועל אפולה באמת הלכה יפה. עד הדקה ה-120, 121, חטפו שני שערים. באמת, שתי דקות מהפנדלים, ואז אולי היה לנו עוד נס, אבל זה נגמר בהפסד 5-3. מאוד מאכזב, אבל בוא נשמע מה אמרו שם אחרי המשחק, בעיקר ירון אוכלנבוים שנכנס לאיזה תקרית לא נעימה עם המאמן של רמת גן. בוא נשמע את זה. אני לא עשיתי כלום ושאלתי גם עכשיו את השופט למה הוחקתי, הוא אמר לי שהוא ראה את אלי כהן, הוא עושה איזה משהו מסוים והוא החליט שגם אני בתוכו, וחבל. באמת אכזבה, באמת אבל חבל. יש לנו עוד משחק הערב. יש לנו עוד משחק הערב, כמה אנחנו רצינו 4 עולות צפוניות, יש לנו 2 בינתיים. יפה, מכובד. כן, זה אחוזים שאנחנו יכולים לחתום עליהם, אבל אנחנו רוצים 3, אוקיי? והשלישית היום אמורה להיות בני סכנין, שיוצאת למה שנקרא דרבי הערביות נגד בני לוד, ובטובם המשחק הזה מתחיל בשעה 6:55, זאת אומרת, המהדורה נגמרת, הצופים שלנו יכולים ללכת לשירותים, לשתות קפה, לחזור ישר לראות את סכנין, כי באמת היא גם יש מה לראות. בני לוד זה קבוצה מאוד אמוציונלית, קבוצה שהעיפה את ביתר ירושלים מהגביע בשנה שעברה. יש לה בכלל סיכוי נגד סכנין? את כן, האמת. כן, יש לה סיכוי, כי סכנין באמת לא נעים להגיד, באמת בעונה מזעזעת. זאת אומרת, אנחנו כל פעם מחכים שתהיה התאוששות, וכל פעם אנחנו מחכים ששלומי דור, אנחנו יודעים שהוא יודע מה הוא עושה, הוא לא חדש בקבוצה, הוא הוכיח את עצמו, גם השחקנים טובים, אבל משהו שם לא נדבק. הימור. הימור? אי אפשר להמר בגביע. אי אפשר להמר בגביע. ובכל זאת? 2-0 לסכנין. 2-0 לסכנין. כן. תודה רבה לך, ארנון דומיניץ. בכיף.